בסדר. עכשיו, לתופעה מטרידה מאוד. ברחבי הארץ מבוטלות תחנות אוטובוסים, ואוטובוסים רבים עוצרים אך ורק בשכונות חרדיות. נוסף לכך, יותר ויותר מקרים של דחיקתן של נשים באוטובוסים אל אחורי האוטובוס. אנחנו נאמר כבר בפתח הדברים שמשרד התחבורה ואגד, שאליהם פנינו לתגובה, העדיפו להימנע מכל התייחסות. עכשיו נאמר שוב שלום לחברת הכנסת יוליה מלינובסקי מישראל ביתנו, ולעיתונאי החרדי ישראל כהן. חברת הכנסת מלינובסקי, מה את חושבת, שיש כאן איזושהי מדיניות של העדפת נושאים חרדים בתחבורה הציבורית? תראה. קטונתי לדבר על תופעה או מדיניות, אבל אנחנו רואים מה שקורה בפועל. בפועל ביטלו עכשיו למשל תחנה בגשר מיתרים, ואנשים שהם לא חרדים צריכים ללכת ממש מרחק מאוד מאוד גדול, קילומטר וחצי, כדי לעלות לאוטובוס. למה עשו את זה? מדאגה כדי שלא יתערבבו, לא יהיה ערבוב בין הציבור החרדי וציבור החילוני, חלילה שמישהו שהוא לא חרדי לא יעלה על אוטובוס. התופעה של הדרת נשים במרחב ציבורי ובתחבורה ציבורית, דובר כבר רבות, זה מרגיז, זה מעצבן, זה פשוט מרתיח את הדם. הכי מעצבן שהקווים האלו מופעלים על ידי משרד התחבורה. זאת אומרת, זה משהו שעל מימון המדינה, על תקציב המדינה ובאחריות של משרד התחבורה. אז אני פניתי לשרת התחבורה ושאלתי, איך זה יכול להיות? זה בניגוד לשוויון, זה בניגוד לכל מה שהיא דוגלת בה. לך ענו? לא. כי לנו לא. גם לי לא. ישראל כהן, גם אותך זה מרתיח? תשמע עודד, אותי מרתיח בדיוק ההפך. אני בדקתי, עשיתי גוגל לפני שהגעתי כאן לאולפן, וראיתי שמדובר על מקרה אחד של גשר המיתרים. ומשרד התחבורה באותה כתבה של דמרקר אומר שמדובר בעניין מקצועי, פשוט התחנה הזאת גורמת לעיכוב בנסיעה, והם העדיפו להזיז אותה למקום אחר. ככה שמדובר בכלל בסיפור פייק. עכשיו, זה שיוליה הופכת פה את העניין הזה לתופעה, ולתופעה גם של הדרת נשים, אנחנו זוכים במערכות בחירות קודמות שניסו כל הזמן והביאו כל מיני מקרים, יכול להיות שאז זה באמת קרה. אני לא ראיתי לפחות בשבועיים האחרונים, בחודש האחרון, איזושהי תלונה אמיתית. לכן הערכה שלי זה שמפלגת ישראל ביתנו, ויוליה במקרה הזה, פשוט מנסים לגבות איזשהו, כמו שאמרתי, לא יודע לקרוא לזה פייק או איזה אירוע אזוטרי, ולהפוך את זה לנושא חרדים חילונים, דת ומדינה, כי הפרובוקציות הללו, זה מה שעובד לליברמן, ואותו ליברמן שמונה מסינה, וראינו את זה גם במה שהוא אמר עכשיו על ראש הממשלה לשעבר נתניהו, שהשווה אותו לשר התעמולה הנאצי, גם במה שהוא אמר בזמנו על החרדים, שהוא יזרוק אותם למזבלה, אז מבין שהוא בסקרים צונח, אז שולח את יוליה לדבר על הדרת נשים, דבר שלא קיים כרגע בשיח הפנים ישראלי, ומנסה להרים סיפור. עכשיו תראה, הדר מוכתר, אני כל כך מרחמת עליה. רגע, הדר מוכתר עושה, תרם נגיע לדר מוכתר. ישראל, נקודה. תרם נגיע לדר מוכתר, יוליה. אני באמת מרחמת עליך, כי אל תרחמי, אל תרחמי. אין מה לרחם, כן. בוא נשמע אותך. כנראה שחוץ מלהשמיץ ולצרוח, אין לך מה לומר. לא צרחתי, אמרתי את האמת שלי בצורה הכי נינוחה. ישראל, תן רגע ליוליה לדבר, היא לא הפריעה לך. ישראל ביתנו עובדת בנושאים של המעמד אישה שנים רבות. אני בעצמי ניסיתי שנים רבות לקדם חוק שבעצם מגדיר את העונש נגד הדרת נשים במרחב ציבורי, השחתת שלטים במרחב ציבורי, ומי יתנגד? עסקנים החרדים. גם עכשיו מה שאני רואה, זה לא רק ירושלים, זה גם חיפה, זה גם נתניה, זה הרבה מאוד מקומות, כי אני מקבלת את ההודעות האלה ברשתות. אז אני לא מבינה מה שרת התחבורה רוצה. זה באחריותה, זה משרד שלה. אסור, יוליה, אם אנחנו יוליה, כבר מדברים יוליה, על אפליה, את יודעת, מי שמופלה פה, זה הציבור החילוני, הדבילים האלו, אנחנו, שאנחנו מוכנים לסלוח, ואנחנו מוכנים להבין, ואנחנו מוכנים להכיל, ובסוף של דבר עובדים עלינו, ואנחנו האלה יוליה, שמשלמים את יודעת שרפורמת התחבורה, הבן אדם החילוני לא יכול לעלות על אוטובוס, בגלל שזה לא נוח למישהו, ואישה צריכה לשבת אחורה, בגלל שזה לא נוח למישהו. יוליה, את יודעת שאת ממציאה עכשיו סיפורים? שף אתה באחורה, או שתלך ברגל, זה טוב לבריאות הנפש שלך. יוליה, את יודעת שאת ממציאה סיפורים? די, אני לא רוצה לתדבר, אבל זה פשוט רפורמת התחבורה, רגע, יוליה, אתה מנסה לגרור אותי למשהו אחר. לא, אני לא גורר, זה המציאות. אנחנו רוצים שוויון לאזרחים. אם זה היה קו פרטי, סבבה. זה קווים ציבוריים, מגיע לכולם, גם לחילונים, גם לדתיים, לכולם ביחד, גם לנשים. רפורמת התחבורה שעשתה הממשלה האחרונה, מרב מיכאלי ויוליה בתוכה,
פגע בציבור החרדי, פגע בשכבות החלשות, פגע בציבור שבפריפריה. על זה יוליה לא נזקת, כי זה לא מעניין אותם. מי שפוגע, זה שהילדים... לתת מיליארדים למחבלים, אין לי בעיה. אבל לעסוק ולצוח על מסורתים ועל חרדים, זה היא עושה בכיף כדי לקרוא את השפעה. חברת הכנסת יוליה מלינובסקי וישראל כהן. אני אומר שאל תנסי לעשות עלינו סיבוב, זה הכל. חברת הכנסת יוליה מלינובסקי, תודה רבה לך שבאת אלינו. תודה רבה גם לך, ישראל כהן. אנחנו נצא...